פרופסור ברפש, מה שלומך? תודה. אני נורא מתרגשת לראות אותך. למה אתה מתרגש? כי לא כל יום אני פוגשת נאצי. לא כל יום אני פוגשת נאצי ש... אופ, מה אתה רוצה, אלימות? שמציע להטיל סגר על בני אדם. לא כל יום פוגשים אנשים כמוך. מה אתה עושה לי? אתה רוצה אלימות? פרופסור ברבש, מי הציע לסגור אנשים בבתים שלהם כי הם לא רוצים לקחת את הרעל שאתה והחברים שלך מנסים לדחוף להם? מי? מי מנסה לדחוף לאנשים בכוח רעל? מי גורם לדום לב ולמוות אצל צעירים ואצל ילדים ואז מציע לסגור אותם בבתים שלהם? פרופסור ברבש, מי? מי נאצי קטן? מה? אתה מפחד? אתה בורח? מה? אתה רוצה להיות אלים? מה? מה אתה רוצה לעשות? לשחרר אותי מנוכחותך? לא, אתה רוצה לשחרר את מדינת ישראל מהרוע הלב שלך? כן? מה, מה תעשה? מה תעשה אחרי כל מה שעשית לנו ולילדים שלנו במשך שנתיים וחצי? מה תעשה? אני אמשיך לצלם אותך, פרופסור גבי ברבש. בוא נדבר על כל ההמלצות שלך לסגור אנשים בבתים שלהם וילדים לא מחוסנים בבתים שלהם ולא להכניס אותם לבתי ספר, נכון? סליחה, אני מבקש לא להפריע. אתה לא, אני לא מפריע, אני במקום ציבורי. אפ, אתה אלים כלפיי? אתה אלים כלפיי? לא, אני לא אלים. אתה אלים? את לא תטרידי אנשים פה. אני עושה מה שאני רוצה. אני עושה מה שאני רוצה. לא, ואני אעשה מה שאני רוצה. אתה לא תעשה מה שאתה רוצה, כי אתה תקבל תלונה במשטרה. לא, אז לכי תתלונני. על אלימות. אני לא אלים כלפיי. אותך. אני לא אלים כלפיי! רק ממני! אני לא אלים! אתה לא אלים? לא! את רואה שאני אלים? כן. את לא יכולה להטריד אנשים בתוך המבנה. אני יכולה לעשות מה שאני לא. רוצה. לא בתוך המבנה. מה שאני רוצה אני יכולה לעשות. מה? אני לא יודע מה... ברח? תברח, תברח גבי ברבש, תברח. כולם רואים את הפרצוף שלך, נבלה. נבלה. כולם רואים את הפרצוף שלך. את העיניים הפסיכופתיות שלך, כמו החבר שלך ניצן הורוביץ. כולם רואים, כולם יודעים את האמת. בוא נדבר על כל הילדים שמתים מדום לב והתקפי לב מהזריקות שלך. תברח. אפשר לשאול אותך שאלה, גבי? באמת אבל, לא, אני שואל אותך שאלה. מה אפשר להגיד לכל האנשים האלה שאיבדו את הילדים שלהם? יש במפעל של חברה ארבע הפלות בחודש שישי. הם אנשים רזויים, שלושתכם. ואין שום עניין לנהל איתכם דו-שיח, זה הכל. מה הזוי בנו? בוא תספר לנו מה הזוי בנו. תעזור לי להבין איך אתה... אנשים שבחרו לא להשתתף בניסוי שלך הם אנשים הזויים? אנשים שנלחמים על חופש הפרט ועל זכויות האדם? מה? זה הזוי בעיניך שאנשים רוצים להחליט מה ייכנס לגוף שלהם ומה לא? אתה המלצת על זריקות של פייזר לנשים בהיריון שזה לא עבר אפילו אישור של ה-FDA. אתה לא מתבייש? בוא נדבר על כמויות הלידות השקטות של נשים בשנתיים האחרונות בגללך. רוצה לדבר על זה? לא, יותר קל לברוח, נכון? יותר קל לברוח מאשר לתת דין וחשבון על המעשים הבזויים שלך. תמשיך לברוח גבי ברבש, עם הכיפה שלך אלוהים יפגוש אותך למעלה, אתה תפגוש אותו בגיהנום. טוב? יש. חברים, את שלנו אמרנו, אני סוגרת.